שלום חברים וחברות, בסרטון של היום אני רואה שעכשיו אתם רואים את בגלל של מסך, צריך להשתיק על מסך. בסרטון של היום יצא עדכון חדש ויצא שתי דמויות חדשות, אחת עם שיער ורוד שאין לי מושג מי, אחד הברולרים האהובים עליי בברול סטארס האמיתי זה ליאון. טוב, אז כפי שאתם רואים, מי שלא יודע, העוגות האלה שבחנות הם עכשיו במבצע, כי מחר הם יהיו 20,000 לכל 3 עוגות, וזה עוזר לך לקבל טבות מיוחדות שיצא בעדכון החדש ובסרטון, וגם הוסיפו כאלה כרטיסים שאיתם אתה יכול לקנות דמויות לפעמים אם יש מבצע בחנות, וגם היום בסרטון לקבל מלא דברים חינם. טוב, בואו נתחיל מ-20 עוגות. עכשיו בואו נלך לקחת טובה כזאת. אני ממש מקווה שיצא את ליאון בסרטון, כי ליאון זה אחד מהברולרים האהובים עליי. אני איתו בברול סטארס האמיתי על רן 35 נראה לי. הוא אחד מהברולרים הכי אהובים עליי, ואני ממש אוהב אותו, אז אני מקווה שגם יהיה לי אותו פה. וזהו, בואו נמשיך לקבל דברים בחינם. אני אוהב את הטובות החדשות בגלל שזה נראה כאילו זה מזכיר לי דרקון, לא יודע למה. עכשיו בואו נלך ונקנה משהו, אני אראה מה יש לקנות פה. אוקיי, אני מדפדף, נראה לי שאני אקנה עוד עוגות. כן, אני אקנה עוד עוגות. אוקיי, עכשיו אני אלך לפתוח עוד אחד. אני ממש רוצה ליאון. אוקיי, אדיר. אני לא מאמין, קיבלתי את ליאון חברים. עכשיו זה הסימן שלכם להירשם לערוץ, לתת לייק ולהפעיל את הפעמון, כי ליאון זה נחשב דמות מאוד מאוד נדירה בסקוואדבאסטרס. טוב, עכשיו נמשיך כנראה לקבל דברים חינם. טוב, בואו נלך לקבל דברים חינם מהדמויות כאילו. עכשיו ניקח מהם כזה, וניקח עכשיו נתחיל משחק. אני מקווה שילך לי טוב במשחק הזה ושזה ייתן לי לשחק עם ליאון. וזהו, בואו נתחיל משחק. טוב, משחק ראשון אני משחק בסוג של מפה, וגם שכחתי להגיד לכם בעדכון החדש הוציאו דבר כזה שזה כזה שעון שעושה שאי אפשר להרוג אותך לזמן מסוים, אז זה ממש שווה. זה שעון בצבע צהוב וזה עושה אותך יותר מהיר עם שאתה מוריד יותר ואי אפשר להרוג אותך ל-15 דקות, וזה ממש נדיר למצוא כזה. טוב, בואו נתחיל להרוג אויבים. אני גם אוהב את זה שהוסיפו אויבים כאלה חדשים ומפות חדשות, ולא אמרתי לכם, אבל אולי בסרטון הבא נפתח את מורטיס או פני או דמות אחרת. וזהו, תודה לכל מי שנרשם לי לערוץ. בואו נמשיך לשחק. אני לא אעשה יותר מדי הפרעות, אבל אני ממש בהיסטריה שקיבלתי את ליאון, כי ליאון הוא נראה לי אחד הברולרים החזקים. זה גם הסיבה שעשו לו שיר, ואם נגיע לסרטון הזה ל-5,000 לייקים אני אגריל פה למישהו, אולי איזה מלא מטבעות מהחנות או משהו כזה. אני רק צריך קודם שהוא ירשם לערוץ וייתן לייק, כי אחרת הוא לא יהיה בהגרלה. אני אעשה הגרלה כנראה בסרטון הבא, אז תירשמו לערוץ. טוב, בואו נשחק. אוקיי, בואו נערוג גם אותו ונלך אחריו. תקשיבו, אני חייב להשיג עוד דמויות שלכם, מאוד מאוד קטן וזה קצת בעייתי, אז תרשמו לערוץ. טוב, אני ממשיך להרוג דמויות. מחר ההגרלה שלי תהיה עד מלא מטבעות. תרשמו לי פה למטה בתגובות כמה מטבעות אתם רוצים שאני אעזרים לכם, אבל ב-350 שקל אני אולי אגריל, למרות שיותר כדאי עד 35 שקל אני אגריל לכם, אבל מבטיח
משהו מטורף. טוב, בואו נמשיך להרוג אותם. הוא נראה לי קטלני האמת, סוג של דרקון ענק כזה שיורה אש, אבל הרגנו אותו, אבל הוא ממש מגניב. ושכחתי להגיד, גם יצא עוד דמות חדשה עם השיער הוורוד הזה. תרשמו לי פה למטה בתגובות איך קוראים לה, כי האמת היא שממש רציתי להשיג אותה, ואני לא האמנתי שבסרטון אחד אני עשיתי שתי דמויות של די מטורף, ואחד מהם זה לאו. תקשיבו, לאו, אני נשבע לכם, זה הדמות הכי אהובה עליי שהייתה קיימת. אני איתו גם 35, זהב 3, יש לי איתו את כל הסקינים שהיו כמעט אי פעם, את הזאב, את הטקו ברדס, את הזהב, יש לי איתו האמת את כל הסקינים, ואני די מטורף איתו, אז תרשמו לי פה למטה בתגובות, ואני פה יש את לאון הזאב הלבן, שהסקין שהיה יותר נדיר מהכחול, כי הוא היה סקין מדהים והכחול היה סקין נדיר. ואולי אם נגיע בסרטון הזה ל-5,000 סאבים או לייקים, אני אגריל לכם בלייב, אני אגריל לכם משהו ב-179 שקל, שזה יהיה כנראה או משהו פסיכי או כמה דברים פסיכי מהחנות או מטבעות. תרשמו לי פה למטה בתגובות מי שזכה מה הוא רוצה. וזהו, בואו נמשיך. אוקיי, לקחנו מקום ראשון. עכשיו בואו נראה מה זה יביא. הביא לנו מלא יהלומים, סופר הסוכריות האלה. בואו נראה. טוב, בואו נפתח תיבה, אני מקווה שיצא לי משהו טוב. טוב, אגדי, פליז גוד, טוב, כפול 6. מה זה היה הכוכב הזה שלידו? היה כפול דינמי, כפול 2, כפול זה. טוב, בואו נפתח תיבה אדירה. אמנם זה לא התיבה המיוחדת החדשה, אבל זה עדיין ממש ממש טוב. בואו נפתח גם כזה. כמה פרסים קטנים. מה יצא לי מזה? כפול 4. בואו נפתח 4,000 מטבעות. בואו נפתח כרטיס. בואו נפתח תיבה אגדית ונתפלל שיצא לנו דמות. טוב, עכשיו בואו ניקח ממנו כזה. בואו ניקח גם כזה. וניקח גם כזה. טוב חברים לך. בואו ניקח גם מפה כאלה. אני מקווה שזה נוכל לפתוח מזה פרס, כי אני ממש רוצה להתקדם בצירים, ומי שלא